פרנדלי רובוטיקס מציגה את הרובומור, מכסחת דשא עצמאית לחלוטין. לחיצה אחת על הכפתור והמכסחת תכסח את הדשא עבורכם. המכסחת פועלת בעזרת מצבר נשלף, השקטה מאוד וידידותית לסביבה. המכסחת משחררת אתכם ממטלת הכיסוח, כך שתוכלו ליהנות מזמנכם הפנוי. כל דגמי רובומור מצוידים במערכת ניווט פשוטה אך מתוחכמת, המאפשרת כיסוי שטח שיטתי. כיסוח מדויק לאורך השוליים, ללא צורך בלימוד השטח או בתכנות מוקדם. רובומור מכסח בשיטת המלצ'ינג, קוצץ דק את הדשא ומחדיר את הכסחת חזרה לדשא, שם יהפוך לדשן טבעי. שיטת כיסוח זו מבטלת לחלוטין את הצורך באיסוף הכסחת ונמצאת בשימוש רב בעולם. רובומור מזהה מכשולים במלשאה, עוקף אותם ומכסח מכל הצדדים סביבם. רובומור מתאים לעבודה בכל מדשאה ובכל מזג אוויר, אפילו גשם. שלט ידני פשוט להפעלה מאפשר הסעת המכסחת אל הגינה וממנה, וכן כיסוח ידני. דגם RL-1000 מהווה פתרון אוטומטי לחלוטין לכיסוח דשא. ה-RL-1000 מסופק יחד עם עמדת טעינה הממוקמת במקום כלשהו בהיקף הגינה. המכסחת יוצאת בעצמה לכסח ביום ובשעה שאתם קבעתם לה. בסיום עבודת הכיסוח, חוזרת המכסחת עצמאית לעמדת הטעינה וממתינה למועד היציאה הבא. מה שמאפשר לכם לשכוח מכיסוח הדשא למשך כל השנה. פרנדלי רובוטיקס מביאה את מכסחת הדשא העצמאית לחלוטין הראשונה בעולם. לחיצה על הכפתור והרובומו מכסח את הדשא עבורכם.